שיהיו דברי תורה להצלחת כלל ישראל, להצלחת השבויים והנעדרים, ולהצלחת גלעד בן שולמית, שיקוים בו מקרא שכתוב, כעת חיה ולשרה בן. תגיד להם שמה שהתחלנו. תראו רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו, שאני רוצה קצת להתוודות, בגלל שבאו שומעים גם מבת ים וגם מחולון וגם מבאר שבע וגם מאשדוד. אני מתנצל שזה מה שיש לי להגיד. באמת, מי ששומע את השיעור הזה, זה ראיה מן התורה, זה שהוא מסוגל לשבת חצי שעה 40 דקות לשמוע את הדברים, זה ראיה מהתורה שהוא פסיכיאטרי כמוני. לא דברים רציניים, באמת לא. משבת אני מכין, מה זה משבת? אני מכין את השיעור הזה לפני החג. כמה זמן עבר? שבועיים, שבוע. אני מכין, ושבוע לפני, שבועיים אני בערך מכין אותו, את השיעור הזה. אבל זה בגלל שאין לי מה לעשות בחיים. אבל אתם תשמעו אותי מהרהר בקול רם. ולפני כן אני רוצה לבקש מכם מחילה, שבאתם מבת ים וזה מה שיש לי להגיד. אני לא צוחק, זה מה שיש לי להגיד. באת מאשדוד וזה מה שיש לי להגיד לך. אבל אחר כך יהיה שווה לראות פסק הלכה בשתי נימוקים הלכתיים על השיעור. שאומר את זה לסוף, של מרן החזון איש, פאר הדורות כולם, כך הרב עובדיה אמר עליו. הוא אמר, פאר הדורות היה ארי במסתרים. השאגה שלו, הפסק דין שלו, הייתה בהלה. אנחנו בחג שבועות קיבלנו את התורה. אני מקריא לכם דיבור של הגאון מווילנה נשמתו עדן, ויש דיבור כזה גם ברבי נחמן מברסלב. אבל ככה הוא כותב, זה הגאון מווילנה, זה אין מה לזוז. החזון איש כותב שצריך להתייחס לגאון מווילנה כמו שמתייחסים למשה רבנו ועזרא הסופר. כמו שמתייחסים לאביי ורבא, וכמו שמתייחסים לרמב"ם ולרשב"א, וכמו שמתייחסים למלאך מיכאל וגבריאל. פעם הלכתי לרב בן ציון אבא שאול. הייתי אברך צעיר, מורי ורבי, רבן של ישראל. שאלתי אותו שאלה בהלכות טהרה. אז הוא אמר לי, מרן מתיר, הגר"א אוסר. אמרתי לו, אז מרן, כמו הספרדים, אתה יודע, אנחנו סומכים על שולחנו של מרן. אז הרב בן ציון אמר לי, על הגר"א לא חולקים, תפסוק אתה, מה אתה רוצה ממני? אקריא לכם מה כותב הגאון מווילנה, וזה דיבור של רבי נחמן גם כן. זה מופיע בעוד כמה מקומות בלשונות אחרים, אבל אני מקריא לכם את הגאון מווילנה. התורה שלנו היא רחבה, ארוכה ועמוקה. איזה דברים יש בה? שמירת העיניים, שמירת הברית, נשך, תרבית, כיפור, ראש השנה, סוכות, לימוד תורה. מי העמיד את כל הדורות? לימוד התורה. מה התכלית היה במתן תורה? מה ריבונו של עולם רצה מעם ישראל במתן תורה? שיעור משעמם, גלעד. אבל תשמע מה כותב הגאון מווילנה. הגאון מווילנה כותב ככה, אם תיכנס לישיבה של חסידים, הם יגידו לך עיקר מתן תורה זה הלב. תיכנס לליטאים, יגידו לך עמלה של תורה. תיכנס לישיבות המזרחי, הם יגידו לך ארץ ישראל, רפיח, ח'אן יונס, קורבנות. זה ככה עובד. כל אחד בקבוצה שלו. הגאון מווילנה כותב מה זה, למה ניתנה תורה לישראל. כותב הגאון מווילנה, עיקר נתינת התורה לישראל, ומה שהאלוהים חס וריחם את בניו, ליתן להם תורה ויראה, הוא רק על דבר אחד. על מנת
שישימו בניו את ביטחונם ואמונתם בו לבדו. זה התורה. הריבונו של עולם לקח אותנו במספר מתמטי, ב-49 שערי טומאה. בדרך הוא הקים את רבי שמעון בר יוחאי, רבי נחמן מברסלב, רבי נתן, המגיד ממזריץ', הנודע ביהודה, הפרי מגדים. במשך הדורות, 5,000 שנה האחרונים, הוא העמיד את האבות, את האימהות, את התנאים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא בן יוסף, רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול. אבל אומר הגאון מווילנה, לא כדי לגדלה ולא מפני שבאלה האלוהים חפץ, אלא כדי שישימו מבטחם וביטחונם בו לבדו ישימו מבטחם. עכשיו אתה אומר לעצמך אני בעל אמונה, אתה אומר לעצמך אני בעל ביטחון, אני מסיים זוהר ועושים סעודות ומביאים עופות ומביאים דגים. עכשיו יש לך גם את פה בתוך הקהל, יש לך את חמדת ליבנו, הרב מיכאל, הולך לשיעורים, הולך להרצאות, שיעורים בהלכה, יש לך את הרב שמעון, כולם מרגישים שיש להם ביטחון בהשם. אני אגיד את הדברים ונראה אם יש לנו ביטחון בהשם. כותב הגאון מווילנה, עיקר נתינת התורה לישראל, ומה שחס וריחם האלוהים את בניו, הוא רק כדי שישימו ביטחונם בו לבדו. רבי נחמן מברסלב, אני אגיד לכם את הלשון שלו, קשה לי להגיד את זה, אבל אני אומר לכם מה רבי נחמן כותב. רבי נחמן, צדיק יסוד עולם, כותב, שלא ניתנה התורה להם לישראל, לא מפני שחשק בשבתותיהם ובמועדיהם. לא מפני זה. לא מפני שחשק במועדם ובחגיהם, אלא כדי שישימו מבטחו ואמונתו בו יתברך והוא לבדו. זה לשון רבי נחמן. שמעו מה כותב רבי אלימלך מליזנסק. נכון אתה מרגיש שיש לך, איפה אתה הולך? נכון אתה מרגיש שיש לך ביטחון בהשם? נכון רבי שמעון, אתה מרגיש שיש לך ביטחון בהשם? והרג ברק, אתה גם מרגיש שיש לך ביטחון כולנו מרגיש. כמה אתם שומעים ביטחון בעולם? תשמעו מה כותב רבי אלימלך מליזנסק. אני מקריא רבי אלימלך, לא אני. כותב רבי אלימלך מליזנסק. והמון מן העם אומרים כי הם מאמינים בחי העולמים. רבים מן העם. ובהם היראים, ובהם היגעים, ובהם המקודשים, ובינם לבין האמונה אין אפילו לא כעובי קליפת השום הדקה. זה לשון רבי אלימלך, זה לא אני. והמון מן העם אומרים שהם מאמינים בחי העולמים, ובהם מן היראים, ובהם מן היגעים, ובהם מן הפרושים ומן המתקדשים. ובינם לבין אמונת חי העולמים אין אף לא כקליפת השום הדקה. מן היראים, מן המתקדשים, מן המזדככים ומן המטהרים, ומן אלה שמשלמים 135 שקל לנסוע ברכב לשמוע הרצאה באמונה, והם שומעים אותה קרוב ל2 עשורים של שנים, והם חושבים והם מדומיינים שיש להם אמונה, אבל הם מאמינים ועדיין לא מאמינים שהם מטובי וגדולי ואבירי המדומיינים. זה רבי אלימלך. למה? הוא אומר שכשבאים לידי ניסיון של תאווה וכעס לא יצליחו לכבוש תאוותם. זה רבי אלימלך, רבותיי. כשהם מגיעים לידי ניסיון של תאווה או כעס לא יצליחו לכבוש תאוותם, והם מן המתקדשים
ועדיין אינם מאמינים שהם שרויים בעולם הדמיונות. ובינם לבין האמונה ישנה כעובי השערה הדקה וקליפת השום הדקה. זה לשון רבי אלימלך. תכף תראו פסק של החזון איש. כותב המגיד מקוזניץ, מכיר לכם את הלשון של המגיד מקוזניץ. כותב המגיד מקוזניץ, נשמתו עדן, כשחייט צועק שמע ישראל, הוא עושה את העבודה שעשה רבי עקיבא כשנהרג ונשחט על קידוש השם. חייט. רבי עקיבא, תאמינו לי שהוא היה תלמיד חכם. היה אברך תלמיד חכם, תנאוס בקדישה רבי שמעון בר יוחאי, שכותב על רבי עקיבא שהגיע לדרגה של משה רבנו בלוחות שניות. אומר המגיד מקוזניץ, כשחייט אומר שמע ישראל ושם את אמונתו ומבטחו במי שאמר והיה עולם, הוא עושה את העבודה ממש שעשה תנאוס בקדישה רבי עקיבא בשעה שהיה נחתך בהריגתו על קדושת שמו יתברך ויצאה נשמתו באחד. למה אתה צריך לקנות ברב עובדיה או ברב בן ציון או בגאון מווילנה? אתה יכול באמונה שתהיה שרוי בה. שואל רבי בוני מפרשיסחה, כתוב בעשרת הדיברות, בדיברה הראשונה, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אנוכי אדוני אלוהיך, מי אני? אשר הוצאתיך מארץ מצרים. למה לא כתוב אנוכי אדוני אלוהיך אשר ברא שמיים וארץ? בריאת שמיים וארץ. אומר רבי בוני מפרשיסחה שבריאה שמיים וארץ זו אמונה נפלאה שאין בינה לבין לקליפת השום מאומה, כי גדולתו של המאמין שיאמין שהריבונו של עולם מוציא אותו בכל רגע מיציאת מצרים. אתה עובד את השם, אתה האמנת היום שיצאת ממצרים? אתה האמנת שיצאת ממצרים? אז אתם מכירים את אלה שאומרים לך, כן, האמנתי. אתה מאמין שהוציאו אותך ממצרים, אבל אתה לא מאמין שאתה מגדולי ואבירי השחיינים באוקיינוס של דמיונות. אתה מדומיין. כתוב, ויהי ידיו אמונה. אצל משה רבנו כתוב, ויהי ידיו אמונה. כותב הרבי הדברי שמואל מסלונים, מה זה ויהי ידיו אמונה? כותב הרבי מסלונים, כמו שהאדם פועל בידיו כל מה שהוא רוצה. אדם בידיים שלו יכול לעשות הכל, לתקן רכבים, מטוסים, להקים פצצות. בידיים אפשר לעשות הכל, לעשות רטבים, לעשות המבורגרים, הכל בידיים אפשר לעשות. כותב הדברי שמואל מסלונים, כשם שידיו של האדם יכול לעשות בהם כרצונו, ויהי ידיו אמונה. בכוח האמונה יש ביד האדם לשדוד מערכות שמיים ולשנות את כל מעמדו ומצבו. כמו שהאדם בידיים יכול לעשות הכל, באמונה האדם יכול לשדד את כל מערכות שמיים. ומה שהאדם לא שידד ולא שינה מעמדו, אף בהיותו מן היראים, לפי שהוא מגדולי האפיקורסים והרחוקים. שמעת דיבור כזה פעם? כותב הדברי שמואל, וזאת ראינו אצל הרבי מלכביץ', שפעל ישועות בקבע הארץ, והייתה מדרגתו באמונה לעשות למעלה מגדר הטבע. אתם יודעים מה הבעיה שלנו באמונה? שאנחנו שומעים הרבה הרצאות על אמונה, ואנחנו חושבים שאנחנו שרויים באמונה. אתה יכול לשמוע הרבה הרצאות, הרבה שיעורים. זה לא זה. תכף נראה את הפסק דין של מרן החזון איש נשמתו עדן. כותב
יש פסוק בחבקוק, וצדיק באמונתו יחיה. מה זה צדיק באמונתו יחיה? פשוטו שהצדיק יחיה באמונתו. כותב המגיד מקוזניץ, צדיק באמונתו יחיה. צדיק, מי זה צדיק? ברק, צדיק באמונתו יחיה. צדיק באמונתו יחיה. תשמעו מה כותב הרבי מקוזניץ. הוא אומר צדיק דקות שבריחו, זה הריבונו של עולם. הוא אומר באמונתו יחיה. באמונתו של היהודי הפשוט, הריבונו של עולם מחיה ומלשים את עצמו להשפיע שפע על העולמות. ומה שאין השפע יורד לפי שהתרחקו מאמונתם, אף היגעים והיראים. צדיק דקות שבריחו, צדיקו של עולם, ועל ידי האמונה אשר בישראל של הפשוטים והדלים יחיה באמונתו. באמונה הזו הוא מחיה את הריבונו של עולם כדי שישפיע טוב לישראל ולחדש ימיהם בטוב ובנעימים. צדיק זה הריבונו של עולם, וגם הוא צריך חיות. אתה מה החיות שלך? סטייק. אתה לברק, אני סיגריות, אתה צלעות כבש, אתה זוהר הקדוש. הריבונו של עולם מחיה את עצמו, צדיק, הריבונו של עולם, צדיקו של עולם, צדיק יחיה. איך? באמונתו, באמונה הפשוטה של פשוטי העם. אלה שבאמונתם מגיעים לדרגתו של תנאוס בא קדישה רבי עקיבא בן יוסף, שיחיה את העולמות כולם. שמעו מה שואל הנועם אלימלך. אנחנו נמצאים בחבלי משיח, כולם יודעים את זה. חבלי מחק, חבלי משיח. חבלי זה לשון רבים. חבלי זה לשון רבים. ומשיח זה יחיד. למה לא כתוב חבל משיח? אומר רבי אלימלך מליזנסק, מחבל משיח, בדורו של משיח יהיה מחבל, יהיו הרבה חבל שעשיתי כך, חבל שבאתי, חבל שהלכתי, חבל שאמרתי לה, חבל שעניתי לה, חבל שלא לקחתי ממנה, חבל שלא יצאתי מוקדם, חבל שנשארתי עם הילדים. יהיו אלפים ורבבות וריבי רבבות של חבל, ואלה סימן של משיח. אומר רבי אלימלך, ותמצא את החבל גם אצל היראים והקדושים. אתה מבין, בן אדם יכול לעשות לך איזה סעודה מפה עד שמה, ופתאום מישהו בא לו באמצע, אומר לו, האורז לא התבשל. הוא אומר לו, כן, לא קניתי אורז יסמין, חבל. והוא ירא שמיים. ויש לו 3 ספרות. 33, 730. הוא השקיע בסעודה 33,000 שקל ו750 שקל. והוא יגיד לך חבל וחבל. חבל שבאתי מפה, חבל שנכנסתי מפה. כל בוקר אני נדפק בפקק הזה. חבלים. חבל, הרבה חבל יהיו, הרבה חבל. כותב רבי אלימלך מליזנסק, והחבלים האלה יהיו בדורו של משיח. אני רוצה להקריא לכם עכשיו מה כותב החזון איש, 2 הלכות. חבלים נפלו לי בנעימים. והם טובים, הם נעימים. חבל שעשיתי כך, חבל שעשיתי כך. עכשיו תשמעו סיפור שהיה עם הרב טורצ'ין. אתם יודעים מי היה הרב טורצ'י? יש ספר שנקרא שונה הלכות, חיבר אותו רב חיים קניבסקי. זה סיכום על כל השולחן ערוך. זה סיכום על כל השולחן ערוך. אני אומר לכם את החזון איש, וכל אחד יעשה את החשבון שלו אם יש לו אמונה. אני מספר את החזון איש, וכל אחד יעשה את החשבון שלו אם יש לו אמונה. תעשה את החשבון שלך ואת החשבון שלך. 2 חזון אישנים. היה יהודי אחד, קראו לו הרב טורצ'י. הוא חיבר עם רב חיים קניבסקי ספר שנקרא שונה הלכות. שונה הלכות זה קיצור על כל השולחן ערוך להלכה.
עם המשנה ברורה, עם כל הפוסקים. היהודי הזה היה מאוד מאוד מקורב למרן החזון איש. מאוד מקורב לחזון איש. חזון איש אהב את הלב הבוער שלו, את הישרות שלו. פעם הוא נכנס לחזון איש, שאל את החזון איש שאלה, חזון איש ענה לו ואמר לו, אחרי שהחזון איש ענה לו, אמר לו, תשמע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. הוא אמר לו, תראה, אתה רואה הרבה אנשים שלומדים בישיבה, וכשהם מתחתנים, אחד הולך לשטוף מדרגות, אחד הולך להיות כרטיסן באוטובוס, אחד בלן במקווה, אחד רב עם אשתו כל היום, אחד כל היום מסתובב בקניונים, אחד כל היום עושה הלוואות ולא מחזיר. שאל אותו החזון איש, אמר לו, תגיד לי, האם זו תוצאה שקרתה לו אחרי החתונה, בעקבות זרם החיים, בעקבות ניסיונות החיים, או שגם כאשר הבחור הזה היה בישיבה, עדיין השורש שלו, היסוד שלו היה רקוב ובוסר. הרב טורצ'י שמע את זה, התייבש, חשב שהוא מתכוון אליו. מרוב בושה ברח. וכל הדרך הוא בצער. עכשיו הוא גר פה, ברח לשם. מהבעלה, מהבלבול דעת, שמרנה ורבנה, מרן החזון איש התכוון אליו. את מי הוא פוגש? את רב חיים קניבסקי, והתחיל לבכות. סיפר לו את כל הסיפור. עכשיו, החזון איש הוא הדוד של רב חיים קניבסקי, אח של אמא שלו. הוא אמר לו, תחזור לחזון איש ותשאל אותו עוד פעם את הסיפור. תגיד לו את הכל. בא לחזון איש. החזון איש אמר לו, תשמע, אני שאלתי אותך, אתה לא צריך להיבהל, לא התכוונתי אליך, לא כלום. רק ראיתי שלא ענית לי. לא המשכתי את ההסבר. אמר לו החזון איש, אבל עכשיו שאתה בבעלה, אני אגיד לך מה התשובה לזה. כשאתה רואה בחור ישיבה שיורד ומתחיל להיות בדאגות והכל, הוא אמר, החזון איש אמר לו, זה לא בגלל שטף החיים, זה לא בגלל הניסיונות. תשמעו מה אמר לו חזון איש. הוא אמר לו ככה, החזון איש אמר לו, החזון איש אמר לו, דע לך שכשהבחור הזה היה בישיבה, כבר מאז השורש שלו היה מקולקל. אבל תשמעו עכשיו מה החזון איש כותב לו. אמר לו החזון איש, כי כולם חושבים שהאמונה נמצאת בכיסם ובידם. וטעות גדולה היא בידם. כי כדי לקנות אמונה צריך האדם להיות יגע ועמל בכל יום ויום. ובלא עמל יצא לרוחבה של עיר. עכשיו תראו איך החזון איש מוכיח את זה. אומר החזון איש, הנה פה אני מסיים את השיעור, איך אתה יודע לדעת אם אתה עמל או לא? אם אתה צריך לקנות בגדים, ואתה עולה לאוטו ונוסע עם האישה, תדע לך שאתה רחוק מאמונה. אם אתה צריך לקנות חלב ולחם, ואתה עולה לאוטו ונכנס לאושר עד, תדע לך שירא שמיים אתה כן, כיסופים להשם כן, מקווה כן, אמונה וביטחון באלוהים אין. אומר החזון איש, האדם לא יכול לקנות אמונה אם הוא לא מתפלל על כל קנייה וקנייה לפני שהוא מבצע אותה. מגיע חג, אתה הולך לקנות לאשתך תכשיט ב100,000 שקל. לא התפללת על המוכר, על החנות, על המחיר. יש לך זקן, יפה, תפילה יפה. ביטחון בהשם אין לך. אמר לו החזון איש, כי אם האדם היה עובד על האמונה, הייתה האמונה קניין נפש בה, ולא היה מאבד אותה, ולא היה מאבד בה את דעתו ושלוות נפשו, ולא היה בימי חייו לא היה נופל ממדרגתו. החזון איש כותב, כשאתה צריך דבר, ואתה משקיע בו 99% בעמל, ו5% בתפילה, אתה רחוק מאמונה. אתה יוצא לדרך ולא עושה תפילת הדרך, ואתה מקבל תאונה בדרך, ואתה לא מתפלל על המוסך, אתה שומע הרצאות, אתה שומע דרשות, אבל אתה רחוק מאמונה.
אמר לו החזון איש, הכל חושבים ומדמיינים שהאמונה נמצאת אצל כל יהודי בכיס, וטעות גדולה היא בידם, כי בכדי לקנות אמונה נצרך האדם בכל יום ויום להיותו עמל, יגע ומתייזע בה. איך? תראה, כשאתה יוצא לסופר, אם אתה עושה את הקניות באופן טבעי, מאמונה אתה רחוק. תתפלל שהמחירים יהיו טובים, שיהיה עגבניות. בן אדם חושב, הוא מגיע לאושר עד יש הכל. בכלל לא, אני קונה רק באושר עד. הוא מגיע ואשתו מה שצריכה זה עגבניות, והוא מגיע לשם ויש הכל חוץ מעגבניות. למה? אתה לא מכיר את זה? כי לא התפללת לפני כן. לא התפללת לפני כן. אבל למה לא התפללת? זה לא בגלל שאתה לא ירא שמיים. זה בגלל שאין לך אמונה. אבל יש לך זקן וכיפה. אבל ביטחון יש לך בימין ובשמאל. הביטחון והאמונה הם בעולם הדמיונות, ובשמאל אין לך אותם. אתה לא שם. אתה לא שם. אתה שוחה. אתה מדומיין. אתה מדומיין. כותב הגאון מווילנה, עיקר נתינת התורה לישראל זה בכדי שישימו ביטחונם בהשם. תקשה על הגאון מווילנה, אבל כולנו מאמינים, כולנו בוטחים בהשם, אז מה אני צריך יותר מזה? גם אם אין לי מקווה יש לי אמונה. אומר החזון איש לך, כי אתה לא עמל עליה, אתה לא יגיע עליה. כשאתה הולך לסופר, אתה לא מתפלל על זה לפני כן. אתה הולך לקנות נעליים, אתה יודע שהם יעלו לך 200, ואתה אומר, יש לי בכיס 1,000, על מה נתפלל עליהם? אתה רחוק מאמונה. הקניין של האדם עלי אדמות זה שישים מבטחו בהשם. כותב הנועם אלימלך, הרבה מן ההמון חושבים שהם מאמינים בחיי העולמים, ועדיין אינם מאמינים שהם שוחים באוקיינוס של דמיונות. כי כשבאים לידי ניסיון של תאווה או כעס, לא יצליחו לכבוש תאוותם. אדם שחי השם לא יכול לכעוס, לא יכול לכעוס, לא יכול להסתכל על נשים, לא יכול להסתכל על כסף, לא יכול להסתכל על כלום. כשאתה מאבד את הכל, אתה מאבד את האמונה שלך. ולמה אתה מאבד? אומר החזון איש, כי לא עמלת עליה. אין אמונה בלי עמל. אמונה לא קונים בהרצאות. ביטחון לא קונים ביוטיוב. אין מרצה ואין תלמיד חכם שתשמע אותו, אתה יכול להגיד הוא מדבר יפה והכל, אבל אתה לא תחיה אמונה. אתה תהיה מדומיין. אני מכיר רבנים, כל הם מדברים רק על אמונה. הוא כל היום מדבר על אמונה. אבל כשהוא מדבר, כדי להחיות אותי, לקיים בי מחיי מתים במאמרו, אם הוא לא יגע ועמל בה, הוא ילד לריק וילד לבעלה. הוא טחן מים, רוח, אוויר. אין קניין של אמונה וביטחון בלי עמל. אין. היום קנית משהו לבית? משהו קטן, קנית? התפללת עליו לפני כן? לא, ודאי שלא. תגיד, נכון שלא. אתה קונה, איך מישהו אמר לי? אמר לי רבי מאיר, אתה קונה פה בסופר הצלחה, זה יקר, זה של אנגלו-סקסים, אני קונה רק באושר עד, אני קונה. אני מהלך שם עם העגלה, אני ממלא עגלה, מה זה יוצא לי בזול, אני ממלא את העגלה, ממלא אותה, יש בה כל טוב שבעולם, כל טוב שבעולם, שוקולדים וגלידות ופירות וירקות, היא מלאה מכל טוב. הכי מה שיש בתוכה, זה לא הבזול. זה לא הבזול, אני שואל אותו מה, הוא אומר לי, הייחודיות של העגלה, זה שאין בה אלוהים. אין בה. אלוהים אין בה, תודה לאל, אין בה אלוהים. זה רבי אלימלך, זה לא אני. אמונה לא קונים מדרשות. אתה יוצא לסופר, תתפלל להשם,
אתה הולך לקנות נעליים, תפלל להשם. תאמין שכשאתה אומר שמע ישראל, אתה כמו רבי עקיבא בשעת העקדה. זה אומר הגאון מווילנה, עיקר נתינת התורה לישראל, זה כדי שישימו ביטחונם ואמונתם במי שאמר והיה העולם. זה לא בדרשות, זה לא ביוטיוב. זה לא אתה יושב וכותב, רבנו איזה שיעור היה היום. תאהב אותך, נו, תתקדם על החיים שלי בלב. תתקדם הלאה, תחיה אלוהים, תחיה אמונה. שמעת על אבי? אברהם? בן 100 קיבל בן זכר, אתה לא תקבל בן זכר. שמעת על שרי? שרה, קיבלה בן זכר, רבקה, רחל, לאה, כולם קיבלה, גם אתה תקבל. שים את הביטחון שלך במי שאמר והיה העולם. שים את הביטחון שלך במי שאמר והיה העולם. בא אליי חבר, לפני שבועיים, אומר לי רבי מאיר, איזה חברותה אני לומד היום. איזה חברותה. אמרתי לו, מי זה? אומר לי 17 וחצי. אמרתי לו, מה 17 וחצי? אומר לי, רבי מאיר, יש לי בתוך הבטן, סביב הלבלב, יש לי 17.5 סנטימטר גידול סרטני, ואני לומד איתו תורה כל יום. והוא לא מפריע לי. לפעמים הוא מכאיב לי, הוא רוצה שאני לא אלמד, אבל אני לומד איתו. איזה חברותה יש לי, איזה חברותה. עבודה אחרת לגמרי. אתה יכול לבחון את האמונה שלך בשלוש דברים. דבר ראשון, אם אתה עמל עליה, אם אתה יגיע עליה. דבר שני, בידך לקרבה ובידך לרחקה. אם אתה רואה את העולם מופשט כפשוטו, זאת אומרת, אתה מבין שהעגלה שלך עולה 300 שקל, ויש לך 1,000 שקל בכיס, אז ודאי אתה מבצע את הקניות, והנעליים שלך עולים 500 ויש לך 3,000, וזה ברור לך שאתה קונה את הנעל, אתה תקנה אותה, אבל בלי אלוהים. ואם יש לך זקן, בסדר, הוא גדל, כמו שהציפורניים גדלים. רק את הציפורניים מורידים, אתה את הזקן שלך לא מוריד. אבל זה גודל לבד, זה בא לבד. ודבר שלישי, כשאתה כבר מזדקק להתפלל, כשאתה משקיע 90% בראש העיר ובמזכירה שלו, ו10% באלוהים שברא אותם, והם נשלטים בידו, תמשיך לטחול מים.